הלוואות גמ"ח, גמילות חסדים, הן כלי פיננסי ייחודי שמציע הלוואות ללא ריבית למי שנמצא במצב כלכלי קשה. מדובר ביוזמה קהילתית, לרוב בעלת שורשים יהודיים, שמטרתה לסייע לאנשים הזקוקים למימון מיידי בלי לשלם את העלות הכבדה של ריבית בנקאית. גמ"חים מבוססים על תרומות ועל עזרה הדדית, ופועלים מתוך עיקרון של צדקה וגמילות חסדים. אתם אולי שואלים את עצמכם, איך אפשר לקבל הלוואה ללא ריבית? ומה בדיוק ההבדל בין הלוואות גמ"ח להלוואות רגילות מהבנקים? גמ"ח, או גמילות חסדים, הוא מוסד פיננסי הפועל על בסיס תרומות ומספק הלוואות ללא ריבית לאנשים במצוקה כלכלית. הרעיון המרכזי שעומד מאחורי גמ"ח הוא עזרה הדדית בתוך הקהילה. אנשים עמידים תורמים כסף לקרן, שמטרתה לעזור למי שזקוק לכך. ההלוואות ניתנות בתנאים נוחים, וההחזר נעשה בצורה גמישה שתואמת את יכולת הלוואה. הגמ"ח פועל בצורה שקופה ובלתי רשמית, ומסתמך על תחושת האחריות והאמון בין הלווה למלווה. המטרה היא להקל על מצוקה כלכלית מיידית ולאפשר לאנשים לשקם את עצמם מבלי להיכנס לחובות נוספים.